כל המדינה נושא את העיניים למה שאנחנו עושים פה. יש חששות ויש גם פחד. ידענו שאנחנו נהיה בחזית. אנחנו לא נחים דקה. סליחה שאני מפריעה, יש אחיין. הוא לחצה דם, בעל קורס. באמת שימה אותו ידנית. הוא ממשיך לקרוס לנו מול העיניים. צריך להגיד למשפחה. תראי את המדדים שלו. פתאום אחוז החמצן בדם הולך ועולה.